Nice. נייס. עכשיו רואה כאן פרדי פאזבר בשיח שלו, זה בטח אחד עם המסרטון. זה כאילו הוא ערוץ אחלה, תרשמו אליו וזה, הוא עושה לי אינטרו, שלח לי את האינטרו בזה, אני תמורה שלו קידום, רפתחתי לו. והוא אחלה ערוץ, תרשמו אליו, יש לו 26 באמת, לא רע. מי שזכה בהגרלה. ומה קורה חבר'ה? והיום בוא נראה מי זכה בהגרלה. אז בוא נראה. בוא נראה הגרלה. אוקיי, אז שלושת הזוכים שלנו ברכב בשלישי. דני אקס 243 במקום השלישי. אתה זוכה באינטרו, כן, תביא לי את האימייל שלך, או שאתה רוצה מספר, או סקייפ, לא, תחליט. מקום ראשון, מקום שני, פרדי פאזבר, אני אשלח לך את האינטרו בסקייפ, יש לי את הסקייפ שלך, אז כן. מקום ראשון זה פיל גן רג, כן, זהו מקום ראשון. מקום שני זה פרדי פאזבר, פרדי פאזבר ודניאל אקס 243. כן, אז אתם זכיתם, לא נורא מישהו לא זכה, אז כן, תהיה עוד הגרלה, כן.